עכשיו לעניין הבא. שלום דוקטור איתי גל. בוקר טוב. כתב בריאות של ynet ומומחה ברפואת ילדים, ואיתך אנחנו רוצים לדבר על חיסונים, שזה דיון שעולה כל שנה מחדש, כן לחסן, לא לחסן. 96% מאזרחי מדינת ישראל מחסנים את הילדים שלהם, זאת הבעת אמון גדולה. אנחנו מעצמת חיסון, נכון? לחלוטין. לא בצחוק. וטוב שכך. באמיתי, מעצמת חיסון. הבעיה עם היתר שלו. הבעיה עם אלה שלא מתחסנים. נכון. למרות, אבל אתה יודע שלא מעט מחקרים עכשיו אומרים, למשל, בואו ניקח את חיסון השפעת. שאנחנו פה עושים באופן קבוע כל חורף, אנחנו מתחסנים בפני כמה סוגי שפעת? בין 4 ל3. בדרך כלל 3, בזריקה זה 3. וכמה יש סוגי שפעת? המספרים מדברים בעד עצמם. אנחנו יודעים שהחיסונים פשוט העלימו מהעולם מחלות. כן, אבעבועות רוח... אין יותר אבעבועות שחורות בישראל. כשאני... אבעבועות רוח רגילות גם. גם אבעבועות רוח... לא רק שיש, הם עלו מאז שהחלו לחסן... אבעבועות שחורות הוכחדו מהעולם. לא קיים יותר בעולם אבעבועות שחורות. בישראל הפטיטיס A כבר... שואף לאפס, אנחנו כבר לא רואים. כשאני הייתי ילד וגם... שחפת זה משהו שמתחסנים אליו? כן, אבל זה סיפור קצת אחר. לא מתחסנים נגד שחפת בישראל כבר המון שנים. לא נכון. כדרך שגרה. מכל מקום, אבעבועות רוח, כשאני הייתי ילד, אבעבועות רוח הייתה מחלה מאוד מאוד קשה, שלוקים בה בדלקת קרום המוח, עם בין 250 ל-300 נגעים. היום אנחנו כמעט ולא רואים את זה. באים אליי למרפאה, הורים עם 3 נגעים, 5 נגעים של הילד, ואני אומר להם, זה אבעבועות רוח, והם שואלים אותי... אבל מה תגיד אל מול המחקרים האלה, שלפחות בנושא השפעת אומרים, זה לא יעיל? אז ככה, לגבי השפעת, מחקרים אחרים הראו שהשפעת הזאת היא מונעת תמותה בצורה מובהקת. אנחנו יודעים שגם בישראל כמעט כל שנה יש 5 נשים יולדות על סף מוות אם לא מתות. משום שלא חוסנו בשפעת. יש בערך 5 ילדים שמוצאים את מותם, רובם מתחת לגיל שנה. שחולות בשפעת בהיריון. הם חולות במחלת, כדי לוודא שזה באמת שפעת, צריך לעשות בדיקה, לבודד את הנגיף, לראות שזה מאזן שקשור לחיסון. יש כל כך הרבה. ולפי הנתונים הרשמיים של משרד הבריאות, אתם יודעים כמה יש פטירות משפעת בישראל בכל שנה? בין 0 ל-8, בדרך כלל 0. לא נכון. תסתכל בדוחות האפידמיולוגיים השבועיים של משרד הבריאות, ותראה בדיוק את הנתונים האלה. לא נכון, אז תסתכל בשבועיים האחרונים כשיש קפיצה משמעותית בישראל, אבל אני חושב שמה שמפחיד במיוחד זה המחלות המאוד מאוד משמעותיות, כמו מגפת החצבת שפקדה את ישראל כמה וכמה פעמים בקרב אלה שלא חוסנו. היא היה בכיתה ח', כן. וזו מחלה שיכולה להיות מחלה מאוד מאוד קלה, מחלת חום שיכולה להידרדר למחלה קטסטרופלית שפוגעת במוח. מאלה שמתחסנים ומאלה שלא מתחסנים כל כך זניחים, שכל הדיון הזה לא נכון, הדברים שלך לא מבוססים, ואתם מחזירים לעולם מחלות שנעלמו. זו השורה התחתונה. זה מפחיד משני הצדדים. ובזה אנחנו נסיים.